מרגע שנולדת, אתה VIP של החיים. אתה very important persona של החיים. אתה הוזמנת למסיבה של החיים עם כרטיס VIP, ואתה יכול להצטרף לחגיגה הזאת, ואתה יכול גם להתכנס בתוך עצמך. אתה יכול להיעתם, אתה יכול לפחד, אתה יכול לסגור את הלב, זכותך. הבחירה בידך. כרטיס הכניסה שלך הוא פשוט להיות אתה. כשאתה בחיבור עם השלם, כשאתה אחד עם האחד, כשאתה בלב פתוח, כשאתה במרחב אקסטטי של שמחה אמיתית, אז אין דבר כזה אדם זר. הסתכלו סביבכם, הכל מלא באהבה. תחשבו כמה זה נעים לנוע ככה בתוך העולם, בתוך המציאות, בידיעה שאתה אוהב ואהוב של כולם. כמה זה נינוח לדעת שהכל מלא באהבה. כל מלא באהבה. אהבה היא המילה הראשונה והאחרונה באפוס האנושי. אם האנושות תתבגר אי פעם, זה יהיה בזכות האהבה. כי הכל מלא באהבה.